מחלת כליות כרונית היא מחלה נפוצה. היא שקטה ולא מורגשת בתחילה, אך נחשבת למסוכנת מאוד. המתמודדים איתה חווים פגיעה חמורה בבריאות ובאיכות החיים, וזאת בשל הצורך בדיאליזה ובהשתלת כליה בשלביה המתקדמים של המחלה. על מאפייני המחלה, הגורמים לה והיקפה, בסרטון הבא. בגופנו שתי כליות אורכן כ-10 עד 12 סנטימטר. לכליות תפקידים חשובים בקיום הגוף. תוך כדי פעילות הגוף נוצרים חומרי פסולת. תפקיד הכליה לפנות אותן דרך השתן. בנוסף, הכליה משתתפת בייצור כדוריות אדומות, בביסות ויטמין D ועוד תפקידים חשובים אחרים. על כן, ללא כליות מתפקדות, לא ניתן לקיים חיים. כאשר תפקוד הכליות הולך ויורד, נוצר מצב שאנחנו קוראים לו מחלת כליות כרונית, chronic kidney disease. אותה ניתן לגלות בבדיקת דם פשוטה. בשלבים הראשונים, המחלה כמעט ואינה מורגשת. בשלבים המאוחרים יותר, קיימות תופעות רבות, אם כי בלתי ספציפיות, של חולשה, עייפות, חוסר תיאבון, ירידה במשקל וכדומה. השכיחות של המחלה היא גבוהה. כ-10% מהאוכלוסייה הבוגרת סובלת מדרגה כלשהי של מחלת כליה כרונית. הסיבות העיקריות שגורמות למחלת כליה כרונית הן סכרת, יתר לחץ דם, מחלות של כלי הדם וגם סיפור משפחתי ותורשה. כאשר מגיעים למצב שהכליות לחלוטין לא מתפקדות, מצב שאנחנו מכנים אותו אי ספיקת כליות סופנית, לא ניתן לקיים חיים ויש צורך בתחליף, כשהתחליפים האפשריים הם דיאליזה או השתלה. דיאליזה, אם כי משמרת את החיים, רחוקה מלהשלים את תפקוד הכליה לסוגיו, והחולים המטופלים בדיאליזה סובלים מבעיות רפואיות רבות. על כן, עדיף, חשוב ורצוי לאבחן את מחלות הכליה מוקדם ככל האפשר, דבר שניתן לעשותו בדרך כלל בבדיקות דם ושתן פשוטות.